וואי וואי וואי, כמה תובנות. תקשיבו חברים, זה הולך להיות סדרה של טיפים, כי כרגע סיימתי תכנון פיננסי עם בעל עסק שנמצא בקשיים כלכליים ולא בצדק. אז קודם כל הפעולה הראשונה שביצעתי בכלל לראות כמה הוא מושך בחודש מהעסק, ונתחיל בזה שהוא לא ידע, הוא העריך כמה, וכמו כל רוב בעלי העסקים שאני נפגש איתם, אני באתי להגיד כל, אבל רוב, בוא נגיד, אפשר להגיד כל בעלי העסקים שנפגש איתם, אין להם באמת מושג כמה הם מושכים מהעסק, הם פשוט מושכים כשהם צריכים. ולכן הוא חשב שהוא מושך 40,000 שקלים בחודש, זה היה יותר קרוב ל-55,000 שקלים בחודש, ומדובר בנטו. זה משיכות בעלים, זה אומר תכלס כסף שהוא העביר. אתם יודעים מה ההבדל? קחו בחשבון שזה בעל עסק שסך כל ההנהלות וכלליות שלו, סך כל המשכורות לעובדים שלו זה 60,000 שקלים, והוא בעצמו מושך 55,000 שקלים. אז קודם כל, בשביל לדעת כמה אתה צריך בכלל ולעשות איזשהו תכנון פיננסי ולדעת אם מותר לך למשוך את הכספים האלה, האם ישבת ובאמת בדקת כמה אתה מושך כל חודש? טיפ ראשון שלי אליכם, שבו ותחשבו באמת כמה אתם מעבירים, כי בעלי עסקים לרוב מושכים מה שהם צריכים ולא באמת מושכים את זה עם תלוש. בטיפ הבא אני אסביר מה השלב הבא שעשיתי איתו. Bye-bye.